לא תאמינו מה מצאתי כאן, מהמם. יש פה חנות, דוכן, אתם רואים את הציור פה, זה ציור של קלמרי. בתוך הבריכה פה נמצאים עשרות קלמרי, חיים, שוחים. רואים? הנה הם פה למעלה, יפהפיים. אנחנו ניקח... סקוויד. לא קלמרי, סקוויד. I call it קלמרי, מתקנים אותי פה. אוקיי. And אחרי זה מה שעושים עם הדברים האלה, לוקחים אותם והוא מכין אותה בצורה הזאת, זו המנה. כבר תראו איך הוא מכין את זה. יתדוג לנו אחד. הופה, איזה יופי. קלמר יפה יפה, לבן לבן טרי, חי, עדיין חי, חי ונושם. נקה לו את עמוד השדרה. מהמם. אור. הכל נשאר מבריק, צלול, שקוף. ננגב אותו קצת. בוא, אני מראה לחברים בווידאו. זה לא בשבילך, אתה שומר כשר. כן, אבל מה זה הדבר? קלמרי. עכשיו פורס אותם לחתיכות דקות, דקות, דקות. נוקאפ, אני מאו גיל. אני מאו. אני מאו. מאו. מצ'וב. טוב, אחרי שהוא גמר לחתוך, שימו לב, נקה את הסכין, הכל לאט לאט, סבבה. ישים את זה בתוך קופסת פלסטיק, עם ירק, קצת רוטב, אנחנו נשב בשולחן, ונפרק את העסק הזה. הנה, גברת הביאה כבר את הירקות. מה קרה פה? אני קורא עליי, בלמפי לא? הוא שי טאו. הוא שי טאו, אוקיי. שם לנו ירק, גם טיפה גזר, חסה למעלה. איזה יופי של מנה. הנה הראש עם העיניים, הכל שקוף טרי. שימו לב, הזרועות שלו עדיין זזות. זו המנה. מי נמצאים מי? מי גם. שאלתי אם יש לו גם רוטב, אז אנחנו נגבל גם את הרוטב. אוכל חריף? בטח שאוכל חריף. יביא לי עכשיו רוטב של... רוטב פירות ים. שזה על בסיס פלפלים חריפים וכוסברה, לימון, רוטב דגים, סוכר ואבקת מרק עוף ושום טחון, הכל בתוך בלנדר. נהיה חגיגה. אנחנו נפרוס את זה על ה... זה, וואלה, עדיין זז. לא יאמן. יפה מאוד. זה לאו, לא? קפון. קפון קראפ. בואו ניקח את זה לשולחן ונאכל. אז שיהיה בהצלחה, ככה נראית המנה. ממש יפה. רטבים, אבקות וכדומה. שוב נראה לכם, כל השאר החברים שלו מחכים פה למנות הבאות. אז תבינו שזה לא פשוט להחזיק דגים, קלמרי בתוך אקווריום עם כל האוויר והכל, כי זה מי ים, זה מים מלוחים, זה קשה מאוד להחזיק אותם.
וואלה, כל הכבוד של קלמרי אחד כזה, 10 שקלים, מהמם. שיהיה בהצלחה, חברים.